שלום לכולם, נושא ההדרכה בסרטון זה הוא צפייה בלוח תוצאות בית הספר. פעמים רבות צוות ההוראה מעוניין לדעת האם התלמידים מבצעים שימוש בסביבה ונהנים ממנו. מטרת הדוח לבצע בקרה על השימוש, וכן לאפשר למורים להעצים תלמידים שתרגלו והתקדמו בעזרת מטיפיק. אפשרות נוספת לשימוש בדוח היא יצירת אתגר בעזרת תחרות בית ספרית או שכבתית, ובדרך זו להגביר את הלמידה בעזרת מטיפיק. תחילה נתחבר לסביבה. נכתוב בגוגל מטיפיק או 10 אצבעות ונלחץ על תוצאת החיפוש הראשונה. נלחץ על הזדהות משרד החינוך ונקליד את פרטי ההזדהות. ניכנס ללשונית דוחות, לוח תוצאות בית הספר. כאן נוכל לראות את סך הכוכבים שכל בית הספר צבר, מספר התלמידים שהתחברו וממוצע הכוכבים של כל בית הספר. נבחר את טווח התאריכים הרצוי ונוכל לראות מי הן הכיתות המובילות בכל בית הספר ובכל אחת מהשכבות, וכן מי הם התלמידים המובילים בכל בית הספר ובכל אחת מהשכבות. בנוסף, ניתן להנפיק דוח בית ספרי בו ניתן לצפות בכל הנתונים. הדוח נשלח ישירות לכתובת המייל המעודכנת באתר. נלחץ על דוח שימוש בית ספרי והדוח יועבר למייל. חשוב לציין שדוח זה מבוסס רק על פעילויות שהושלמו באי ההרפתקאות או בפעילויות משויכות על ידי המורה. רק תלמידים שסיימו משימות מלאות או פעילויות משויכות יכללו בדוח. משימות הערכה, ראש בראש ואזור התרגול אינם כלולים בדוח זה. בקובץ קיים פירוט לגבי אחוז השיפור לכל שכבה. מספר הפעילויות שהושלמו, פעילויות משויכות אל מול משחק בייר בתקעות, מספר כניסות התלמידים בכל שכבה וצבירת הכוכבים. בלשונית פעילויות שהושלמו נקבל פילוח לגבי כל שכבה והפעילויות שביצעה לפי חלוקת הציונים, גם בגרף וגם במלל. בנוסף, נוכל לראות את אחוז השיפור של השכבה באמצעות השימוש באתר מטיפיק. בלשונית כיתות נוכל לראות את הנתונים לפי הכיתות, ובלשונית התלמידים נראה את הנתונים לפי רשימת התלמידים. דוח לוח תוצאות בית הספר מאפשר מבט כולל על הסביבה והשימוש בה לצוות ההוראה. תודה שצפיתם, בהצלחה!